התורה אומרת לא תעשו מכל אשר יורוך ימין או שמאל. אפילו אומר לך שמאל שהוא ימין, ימין שהוא שמאל, תשמע לו. צדיקים לא יצא תקלה מתחת ידה. אין דבר כזה. אם אתם זוכרים שהרב קניאבסקי, השם ירחמיו. אחרי הסגר הקודם, הוא אמר לפתח את תלמודי התורה. כל התקשורת ירדה עליו והכל. יפתחו. תלמוד תורה אחד לא יכול להיות. אז חילוי סיפרו לי, שבעיתון ידיעות היה כתבה 3-0 נגד תורת הרב קניאבסקי. גדול אומר דבר, לא יצא תקלה, אין דבר כזה. אני רוצה להראות לך משהו, משהו מהגרון מבינה. הנה לאיזה זקדותו של רבינו. היו נתיב כאלה שירשו לעצמם לפקפק מהוראותיו. לפקפק, מה הוא מדבר? בענייני ציבור, טענות מטענות שונות. שהוטעה על ידי סובביו, הטעו אותו. ואילו היה יודע מהמציאות, היה אומר אחרת. וכיוצא באלה הדברים, תמיד הגולמין, מי היה? שרף, אין שם תאר מה זה. באמת לא דעת ולא תבונה בהמה, האנשים האלה אין דעת ותבונה. והם מהמארסים, מהמקעקעים, יסודות הדת. הם שבחשיכה התהלכו, לא ידעו ולהבינו, כי עוסק בתורה לשמה. אלה גדולות תורה, כל התורה בידיים של הרב קניאבסקי. לא בתורה, כל שנה משאים ש"ס, בבלי, ירושלמי ורמב"ם. כל שנה, בזמנו, הסטייפל היה ידוע, ברוך הקודש גדול, צדיק יסוד עולם. היו באים של אנשים, הוא אליהם, נכון לרב שך. הוא לא ייתה. גם יגיד משהו, השכינה מדבר בתור גרונו. והשמיים לא יתנו לטעות. אני אגיד סיפור, הזכרתי עכשיו. לפני 45 שנה, הלכתי לרב אוזנר. מהלך אלוקים היה, אתה מלחם ענק. גאון עצום. גאון עצום. באתי, שאלתי אותו שאלה בהלכה. אמר לי תשובה. הגעתי לדלת, הוא בא לי איזה שאלה על השאלה הזה. חזרתי אליו. אומר לי, אמרתי, כאשר מהשמיים לא יתנו לי לטעות. הייתי בעלם. אם אמרתי כך, בשמיים לא יתנו לי לטעות. תבינו, הרב קניאבסקי, הרב גולדשטיין, לא, הרב השני שגמר, אדלשטיין, הרב מורי ורבי ראש הישיבה, הגאון הגדול, הרב שלום כהן, כולם אומרים מתחסנים, אז מתחסנים, אף אחד לא יחפש דירוצים, גר הגדולי הדור אמרו, הרב ההוא אמר, שום דבר, זה הגדולים גדולי הדור שלנו, זה הגדולים צריך לדבר מה הם אומרים, כך צריך לעשות. שומעים? ואדם לא לחשוש, אין, מצדיקים לא יצא תקלה, לא יצא תקלה. הבאגע הצדיקים אמרו דבר, תראו מה, הנה, מה כתוב בהמשך. וחלק מהכתב הגרם בביאורו למשלי על הכתוב, מר גולבינה, על הפסוק במשלי, קסם על שבטי מלך, על שבטי מלך, במשפט לא יבעל פיו, במשפט לא יבעל פיו. מלך, תלמידי חכמים, מה מאחר רבנן, הם מלכים. אז הוא אומר פירוש הרבשל, הדיבור שמדבר המלך הוא מעל הטבע, כמו קסם של כישוף, וזהו קסם על שבטי מלך. לפי גם כשמרמים אותו, יקרא השם בפי מה לומר, כדי שם ישבתו אמת. אז דיבר הגאון מבינה, מה כבדה של הממשל? מה מלכים, מי זה המלכים? רבנן, תלמידי חכמים, שבטותיהם כמו קסם. ואף שטעו לפי השאלה, נגיד טעו, בשביל, אפילו אומר לך שמאל שימין, ימין ששמאל, תשמע להם, בכל מקום במשפט לא ימעול פיו. כלומר, בדין עצמו לא ייתו, כי בסוף יתגלה שלא כל היה מעשה, ככה אומר, גם מבינה, שומעים? אנחנו שדעת, אנחנו מתבטלים לגדולים. אני אומר שאני ילד, באתי לישיבה, הרבה דברים שבאתי בשביל, אני באתי בצבא חילוני. הרבה דברים שלא הבנתי אותה, באתי, הרבנים אומרים, יש דבר שהבאתי אותה אחרי הרבה שנים שבאו. אז הבנתי את הרב. הגמרא אומרת, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. תולים, איפה, תעמוד בלרב קדש כי אתה תירד, או הרב שלום כהן, תולי זה לא עולם.